באתי פה לדבר על שניות וכישלונות במדע, ובאתי פה ברכבת ישראל. אני מניח שכולכם שמעתם על סטיבן הוקינג, המדען המפורסם, חולה במחלת ניוון שרירים, מרותק לכיסא גלגלים, ועם זאת אחד עם המדענים הגדולים של ה... מיקרופון רגיל. ועם זאת אחד מהמדענים הגדולים של השנים האחרונות. את עיקר הפרסום שלו הוקינג קיבל באמצעות העבודה שלו על חורים שחורים. אותם כוכבים שכוח המשיכה שלהם כל כך חזק, שאפילו אור השמש, אפילו האור לא יכול לברוח מהם. בשנות ה-70 הוקינג הוכיח מבחינה מתמטית שחורים שחורים יכולים להתקיים. אבל יכולים להתקיים, זה לא אומר שהם קיימים, באמת. באותה התקופה, שנות ה-70, האסטרונומים לא באמת יכלו להוכיח שחורים שחורים כן קיימים. ולכן הוקינג החליט לסדר לעצמו תעודת ביטוח. הוא התערב עם פיזיקאי אחר בשם קיפ תורן נגד התיאוריה שלו עצמו. אם יש חורים שחורים, הוקינג יצטרך לעשות לקיפ תורן מנוי של שנה למגזין פנטהאוז. ואם אין חורים שחורים, תורן יעשה להוקינג מנוי של 4 שנים מגזין אחר. באופן כזה, אם הוקינג טעה, אין חורים שחורים, וכל עבודת חייו ירדה לטמיון, לפחות יהיה לו מנוי טוב של 4 שנים מגזין שהוא אוהב. בסופו של דבר הוא הפסיד בהתערבות, חורים שחורים כן קיימים, ובאמת הוא עשה מנוי לתורן על פנטהאוז, רק שבאותו זמן תורן כבר היה נשוי, ואשתו למשל, זו הייתה דרכו הייחודית והמשעשעת של הוקינג להתמודד עם מה שכולנו יודעים שהוא נכון, שכל אחד טועה. טעויות וכישלונות הם חלק מהחיים, זה נכון בכדורגל, זה נכון בבורסה, וזה נכון גם במדע ובטכנולוגיה. למעשה, המדע והטכנולוגיה רצופים בכישלונות, בשגיאות שכאלה. על כל ניסוי שמצליח יש עשרות של נכשלים. על כל אייפון ואייפד יש עשרות מוצרים שאף אחד לא קונה. ועל כל סטטיסטיקה המקובלת אומרת שעל כל 10 חברות סטארט-אפ, 9 נכשלות ואת 1 שורדת. אם אתה מנסה ללכת בדרך חדשה, לפרוץ דרך מתמוצה, מאוד קל לרדת מהדרך הזו וללכת לאיבוד. מה שאני רוצה לשאול בהרצאה הקצרה הזו, זה את הדבר הבא. נניח שאפשר היה להעלים שגיאות. זאת אומרת, לנפנף בשרביט הקסם של הארי פוטר ולקרוא לזה שאף אחד לא יטעה יותר לעולם. האם היינו רוצים שזה מה שיקרה? האם זה רק היה עוזר לנו, או שאולי גם פוגע בנו באיזושהי צורה? לשגיאות וטעויות יש תכונה מעניינת, הן גורמות לתוצאות לא צפויות. לפעמים אלו תוצאות נוראיות, טרגיות, כלליות. לפעמים מדובר פשוט בתוצאות שבן אדם שעשה את הניסוי לצורך העניין לא באמת ציפה עליהן, ולכן הן נותנות לו כיווני מחשבה חדשים. במדע אני חושב שהדוגמה הכי מפורסמת היא של גילוי האנטיביוטיקה, 1928. אלכסנדר פלמינג, הביולוג, וריאנט די מפורסם בזמן הזה בעקבות מחקרים קודמים שלו, הוא היה גם די בלאגניסט. הוא יצא לחופשה השנתית באוגוסט והשאיר את המעבדה שלו עם חלון פתוח, ואת כל סלוחיות המעבדה זרוקות בפינה. כשהוא חזר אחרי חודש, הוא גילה שפטריה שהתעופפה דרך החלון נחתה על אחת מהצלוחיות, הרגה את כל החיידקים שמסביבה. זה דרבן אותו לחקור את הים, ובכך הוא גילה את הפניצילין, מין תקלה מפלאה שכזו, אבל כאמור זה סיפור די מפורסם, אז אני אספר לכם סיפור אחר קצת פחות מוכר. אבו מוסא ג'ביר, מוסלמי, מלומד מוסלמי מאזור פרס, לפני 1200 שנים בערך, הוא כנראה אחד מהדמויות הכי חשובות בהיסטוריה של הכימיה. ג'ביר היה אלכימאי, הוא עסק באלכימיה, שזה ניסיון למשל למצוא את שיקוי הנעורים הנצחיים ולהמיר מתכת לזהב. לזכותו של ג'ביר נזקפים מאמרים, מכתבים וספרים במאות ובאלפים. למרות זאת, אין לנו מושג מי הוא היה באמת. הספרים והמכתבים שלו עברו כל כך הרבה תרגומים על גבי תרגומים, שההיסטוריונים היום לא בטוחים אם באמת היה ג'ביר אחד, או שאולי היו כמה כאלה שעבדו תחת אותו שם או שמות דומים לצורך העניין. בכל זאת, אותו ג'ביר יהיה מי שיהיה, הותיר אחריו מורשת חשובה בכימיה, הוא המציא כמה תהליכים בסיסיים וכמה כלים מאוד חשובים שמשתמשים בהם היום, ועוד תגליות דומות, והוא הותיר אחריו גם מורשת נוספת, גם קשורה לספרים שלו.
האופן שבו הוא תיאר את הניסויים ואת התהליכים שלו, היה מאוד מאופה, מאוד פתלתה, מאוד קשה להבנה, ולכן כל קשקוש חסר משמעות היום נקרא ג'יבריש, על שני. מי שנאלץ להתמודד המורשת הזו, היה הכימאי חובב בשם הנד ברנד במאה ה-17 בגרמניה. כמו רבים מהחובבים האחרים, גם הוא רצה להתעשר באמצעות המרה של מתכת לזהב. לצורך העניין ברנד קנה המון ציוד, ציוד שונים, חומרים, כל מיני חומרים שונים, וגם ספרי אלכימיה, בשביל לקבל רעיונות להצעות. הבעיה היא שאותם ספרים היו כתובים על פי מורשתו של אבו מוסא ג'אביר, והיינו ג'יבריש. כל מיני חיות כמו ערבב אבקת פיות, בצע את הניסוי לאור הירח. לא דברים שהביאו אותך רחוק בעולם הזה, ובכל זאת, באחד מהספרים מצא איזושהי פסקה שהתייחסה לזה שבשתן, פיפי, יש חומר שיכול להפוך מתכת לזהב. אז ברנד, במסירות ראויה לציון, אסף אלפי ליטרים של שתן. כנראה שהוא היה הבן הכי פופולרי ביישוב שבו הוא קם. הוא אסף המון המון שתן והתחיל לבצע בו כל מיני ניסויים וניסויים שונים, לחמם אותו לכל מיני טמפרטורות ולראות מה יקרה. אולי יקרה משהו שיעזור לו להפוך מתכת לזהב. ומשהו קרה. ואחד מהניסויים, הוא עמד מעל הגלי המבעבע, אתם בטח לא רוצים לחשוב על יותר מחשבות, ולפתע יצאה עננת עשן שכזו, וכשהתפזרה, מה שנשאר בתכלית הכלי היה נוזל ירקרק משונה שזרח בחושך. ברנד נעמה ולא שמע נוזל כזה, הוא לא ראה שום דבר כזה. הוא ניסה לבדוק אם אפשר להשתמש בו, להמיר מתכת לזה, ולא, שום דבר לא עבד לו, אבל בסופו של דבר, הכישלון היה הצלחה, כי מה שהוא גילה בעצם זה את הזרחן. הפעם הראשונה שמישהו הצליח להפיק זרחן בצורה כזו מלאכותית, כי זרחן בטבע לא מופיע בצורה טהורה, או קונים בתרכובת עם משהו אחר. אחת מההצלחות הגדולות, ובעצם על זה הוא נזכר, הכישלון הזה. אז הדוגמה של ברנד, והדוגמה של אלכסנדר פלמינג, מראות לנו שלפעמים יש שגיאות וטעויות, יש את היכולת לא רק לעכב, את הקדמה, אלא גם לקדם אותה, להפוך אותה ליותר זריזה, וזה נובע מן הסתם כחלק מהאקראיות הזו שהטעויות מכניסות בתהליך המחשבה המדעית. יכול להיות שהתובנה הזו לא באמת תעזור לנו להתמודד עם שגיאות ולהימנע מהן, אבל אולי תמתיק את הגמולה המרה. יש משהו מנחם בידיעה שלמרות שטעויות הן בלתי נמנעות, הן גם יכולות לסייע לנו. אולי צורם חלק מהעתיד היותר טוב שאנחנו מקווים אליו. ויש גם משהו מלכם בהגיעה שכל אחד, לא משנה כמה הוא חכם וכמה הוא מבריק, יכול לטעות. אלברט איינשטיין, שמוכר לכולם כהוגה תורת היחסות, כמה עשרות שנים לאחר מכן הומצאה תורת הקוונטים, והיו לה כמה ניגויים מאוד משונים ולא ברורים אליהם בכלל, כמו שישנו איזושהי אקראיות בסיסית ביקום. חוסר ודאות מסוים שאי אפשר להתגבר עליו. היום אנחנו יודעים שזה אמיתי. איינשטיין לא היה מוכן לקבל את זה. הוא אמר, וזה היה הציטוט המפורסם ביותר שלו, אלוהים לא משחק בקוביות. אז זה אמר לו מדען אחר, בשביל לסבור, אלברט, תפסיק להגיד לי אלוהים מה לעשות. תודה.